תרבות עכשיו, ערב טוב לכתבתנו ליאת הלוי כהן. אנחנו בפתיחת עונת המסיק, ואני מבין שהמוסקים הראשונים כבר יצאו לשטח. ואתה יודע, ואיך שמתחילה העונה, אנחנו רצים יחד איתם אל המטעים והקרמים, ואיכשהו משהו במוצר הזה, בתוצר הזה, בשמן זית או הזהב הצהוב, כפי שמכנים אותו, תמיד לא מצליח להשאיר אותנו אדישים. זה משהו כזה קסום. ואנחנו הצטרפנו למשפחת אמרה מכפר כנא. יש להם עצי זיתים עתיקים, שמן שבעצם עוצרים ממנו שמן זית סורי. קוראים לשמן הזית הזה, זה לא מסוריה, אלא מצור, העיר הלבנונית, ויש שנוטים להתבלבל, והם נתנו לנו לא מעט טיפים. בכמה לקנות שמן זית, באיזה חמיצות, כבישה קרה, כבישה חמה, כל הדברים האלה שכל שנה אנחנו חוזרים עליהם, אבל תמיד איכשהו אף אחד לא מצליח להבין. תמיד הם שוכחים ורוצים לראות שוב. בדיוק, אז בוא נראה את הכתבה, נלמד משהו. בואי נלמד. ראשוני המוסקים יצאו השבוע אל המטעים כדי להתחיל במלאכה העתיקה, שלפחות במגזר הערבי חגיגה משפחתית אמיתית. אנחנו כותבים הראשונים במסיק שאנחנו אוהבים את השמן זית, שיהיה לנו שמן זית ירוק, חריף, שיהיה בזה כל האחוזים הטובים של הבריאות של הבן אדם. התקופה הזאת נותנת לי שורשים, המשפחה מלוכדת, זה פסטיבל, זה חגיגה, זה מרגישים שאנחנו בחתונה כשבאה עונת המסיק הזיתים. כבר 40-50 שנה אני כותב זיתים. כן. אוהב? בטח. אני כבר עכשיו 77 שנים, ואני כותב, תסתכלי איך הבריאות שלי. מיעוט הגשמים בחורף שעבר השפיע גם על כמות הזיתים, ובעקבות זאת גם על מחירי שמן הזית. השנה הכמות מעט, 30% משנה שעברה. يعني בשנה שעברה קיבלנו בארץ ישראל 7,000 טון של שמן זית. השנה אם נקבל 2,500 טון של שמן זית זה מצוין. מחירי השמן יתייקרו, אני ממליץ לאנשים יקנו כמה שיותר מוקדם. הזיתים של משפחת אמרה מכפר כנא מגיעים לבית הבד, שם יפיקו מהם את שמן הזית הראשון של העונה, הנקרא גם ראשון המסיק, ובדומה ליין אבו ז'ולה מקבל התייחסות מיוחדת. הטעם של השמן הראשון אין הסבר לזה. השמן שיוצא זה יוצא בצבע ירוק מדהים באמת, והוא שורף, ולא כל אחד הוא יכול לקבל אותו. למה הוא שורף יותר מדי? אתה אוהב? אני אוהב אותו מאוד. יפה, נראה טוב השמן הזה. כן, אכן חריף, אבל מאוד מומלץ, טעים. חריף וטוב. טוב, בוא נעבור לעניין אחר.